להכי טוב, אלוף העולם. כן, אתה חושב עד אלוף עולם? כן, אני רוצה, נראה מה יהיה. להיות אלוף עולם. קל מאוד לחלום על כך, קשה יותר לחשוב על כך. וכדי לבטא שאיפה כזו בקול רם, יש צורך בהרבה אומץ והעזה. אדיק גולוב, בן 12, עלה ארצה עם הוריו ואחיו לפני כ5 שנים מאוקראינה. היום הוא מתגורר במנחמיה ומתאמן בהפועל עמק הירדן. האם יש כיסוי להצהרה שלו? האם לאומץ ולהעזה שהוא מפגין בדבריו יש ביטוי גם על המזרון ובין המקבילים? אני מעריך שאם הוא ימשיך בקצב הזה, אני לא יכול להבטיח אם זה אלוף עולם, אבל הוא בהחלט יכול להתברג בצמרת הגבוהה בהתעמלות בעולם. אפשר שהוא לקח את מקום באליפות העולם. טוב, בערך אני רוצה שהוא נכנס ב-20 מתעמלים יותר טובים בעולם. סרגי הוא מאמנו האישי של אדיק ועוסק באימון התעמלות למעלה מ30 שנה. אחד מחניכיו בברית המועצות אכן היה אלוף עולם. כמעט בכל התחרויות שבהן השתתף אדיק עד היום הוא זכה במקום הראשון. לפני כשנה השתתף בתחרות בינלאומית בהונגריה למתעמלים עד גיל 15. נערים מ15 מדינות התחרו שם. אדיק סיים ראשון. איך מתחילה קריירה של ילד כל כך מוכשר? מספרת מי אם לא אמא שלו. ראינו כישרון אצל מישה, ומישה מתחיל לעשות התעמלות שם בברית המועצות. אדיק הוא היה קטן, ואח מישה, ומתי היה אצלו גיל 6, מישה אמר שאמא, אולי צריך שאנחנו ביחד עם אדיק. ואלכסנדר, הוא אמר שזה רצון טוב, ולקח אדיק באותו מקום איפה היה מישה, עשה התעמלות, מאמן אמר שזה מתאים לאדיק, וככה הוא מתחיל. אדיק לומד בבית הספר מול גלעד שבאשדות יעקב. הוא נמצא שם עם חבורת ילדים כישרוניים שמתאמנים בהתעמלות גם בחלק משעות הבוקר. ויחד עם זאת צריכים למלא את כל חובותיהם כתלמידים. אתה אוהב ללמוד? לא הכל, יש מקצוע שכן. איזה מקצועות אתה אוהב? כמו חשבון, אנגלית קצת. מה אתה שונא? שונא. תנ"ך, כן. אני לא מבין את זה הרבה. 30 שעות בשבוע. זוהי מכסת האימונים של אדיק. בכל יום אחר הצהריים 4 שעות ועוד 3 אימוני בוקר בני 2 שעות כל אחד. אבל גם אם תעשו כל זאת וגם אם תהיו חזקים מאוד, עדיין לא מובטחת לכם ההצלחה. צריך גם ראש, קורדינציה, לחשוב הרבה. התעמלות זה לא רק כוח, זה גם צריך לחשוב הרבה מאוד. כל תרגיל שאני עושה כמעט, אני מפחד, אבל הולך. צילמנו אותך, נדמה היה כאילו אתה נהנה מהעניין. שהכל יש אבל פחד לא. לא הכל ממש פחד, אבל זה לא כל כך נהנה, גם מפחד. אולי זה ככה נראה שלא. אבל אני מפחד. אז מה היה לנו? הרבה שעות אימונים, מחשבה, קואורדינציה ואומץ לב. אבל זה יש גם לנערים האחרים. אז מה הופך את אדיק למצליח שבהם? אדיק יש הרבה משמעת, אגרת לעבוד. כמו בכל תחום חשוב מאוד הכישרון, אבל אצלו במיוחד בעיניי בא לידי ביטוי האופי שלו, החריצות שלו. יש מאמן, אין מאמן, מבחינתו זה לא משנה. הוא בא לעבודה ואני בתופעה כזו לא נתקלתי בארץ. מתעמל ברמתו של אדיק הוא נכס לכל אגודה, ולא רק בשל הישגיו. יש לו גם השפעה חיובית סוחפת על החברים המתאמנים איתו, כפי שמסביר ארז קפלן בן ה-12 מאיילת השחר. מגדיל את השאיפות של כל אחד מאיתנו. אני אומר לעצמי שאני יכול להיות כמוהו ואני גם רוצה להיות כמוהו. פרק מעניין בחייו של אדיק הם היחסים בינו לבין מישה אחיו בן ה-16. אף הוא מתעמל מוכשר. מישה יודע היטב שאדיק עולה עליו בהרבה. אתה מקנא בו? האמת כן, אני מקנא בו. כשאני רואה אותו בתחרות מצליח יותר ממני, אני גם הייתי רוצה להיות כמוהו. אבל בצד הקנאה יש גם פרגון.
ומתערובת הרגשות הזאת יוצא ההסבר של מישה להצלחתו של אדיק. הסבר שהאבא אלכסנדר אינו אוהב לשמוע. בגלל שאנחנו כל המשפחה לוחצים על אדיק ורוצים שהוא יצליח בספורט. אין לחצים. אני עושה לחצים רק מבחינה משמעת אישי. כי בלי זה אין כלום בחיים. או אתה ספורטאי או אתה בן אדם פשוט, אין לך משמעת, אין כלום. ולאדיק יש הרבה משמעת, הרבה רצון, ובגלל אלה כנראה גם הרבה מדליות. ובגיל 12, והוא עדיין ילד, גם הרבה ציונות. ישראל אני שמח, לא משהו ממש. בחו"ל אני הרבה יותר שמח. יש לזה גם משמעות שזה כאילו לאדיק גולוב מישראל ולא אדיק גולוב סתם? כן. אני גאה בזה, כאילו. לא הרבה מתאמנים ממש בישראל, כאילו, הם ברמה טובה, ואני שמח להציג, כאילו, את עצמי במדינה הזאת. אני שמח, אני גם רוצה שיהיו, לא רק אני, נגיד, אלוף הארץ, נגיד, איפשהו בחו"ל. אני רוצה שהרבה ילדים בארץ יהיו, כאילו, אלופים במדינות בחו"ל. שידעו שישראל לא סתם מדינה, שיש בה מתאמנים טובים.